בחורף צריכים רכב שיהיה יותר אמין ויותר בטוח, היות ויש מים על הכבישים ויש החלקות, אז מן הדין צריך לבדוק את הצמיגים, בלמים, אורות ומגבים. זה הדברים פחות או יותר שעוזרים לנו בחורף להסתדר על הכביש. החוק אצלנו בארץ לא מכריח אנשים לעשות ביקורת חורף, אלא זה כהמלצה בלבד. הוא מכריח על הרכב שמסיע נוסעים, כמו מיניבוסים, אוטובוסים או מסעיות, אבל לרכב פרטי אין שום חובה ואין, לא מכריחים אף בן אדם. גם הם באים למוסך ומבצעים את זה, וזה כתרומה, הם לא משלמים כסף על הבדיקה. היום רוב האנשים מטפלים בזמן במכוניות שלהם. רוב האנשים מגיעים לביקורות רגילות, טיפול 10,000, וזה מהווה כהכנה לחורף עצמו. ככה למעשה מי שמבשל ביום שישי אוכל בשבת. הגשם מטפטף על האורך.